שלום תלמידי איזי ווי, בואו ננסה לפתור את השאלה הזאת. אומרים לנו, בעצם שואלים כמה מספרים תלת ספרתיים זוגיים ניתן להרכיב מהספרות האלה, אם ידוע כי אסור להשתמש בספרה יותר מפעם אחת. אז כמה אירועים יש לנו? יש לנו שלושה אירועים, בגלל שיש לנו מספר תלת ספרתי. אוקיי? מתוך מה אני צריכה לקחת את המספרים? מתוך 8, 6, 4 ו-1. עכשיו, אנחנו נתחיל באפשרויות, אבל אנחנו נתחיל מספרת האחדות. למה? בגלל שרוצים שהמספר יהיה זוגי. בשביל שהמספר יהיה זוגי, אנחנו חייבים שבספרת האחדות יהיה מספר זוגי. המספרים הזוגיים פה הם 8, 6 ו-4, ולכן לספרת האחדות יש לנו 3 אפשרויות. עכשיו, כמה אפשרויות יש לספרת העשרות? לספרת העשרות גם יש 3 אפשרויות. כי נניח ובחרתי את ספרה 8, אז אני כבר לא יכולה להשתמש בה, כי אמרו לי שאסור להשתמש בספרה יותר מפעם אחת. ולכן נשארו לי 3 אפשרויות. כמה אפשרויות נשארו לי לספרת המאות? אם השתמשתי נניח ב-6, נשארו לי 2 אפשרויות. מפה ניתן, צריך לכפול. 3 כפול 3 כפול 2, שזה 18. והתשובה הנכונה היא תשובה מספר 2. אז מה שעשינו פה, זה בעצם מצאנו כמה אירועים יש לנו, כמה אפשרויות בכל אירוע, ולבסוף כפלנו.